חיפשנו כאן בכל מקום, ועדיין לא מצאנו את המיקרופון הזה. רגע, אז אולי הוא כאן? אני ממש מצטער, דגים קטנים. הלוואי ויכולתי יותר לעזור לכם, אבל עם כל החפצים האלה בלוקר שלי, אולי בחיים לא נמצא את המיקרופון שלך. לא רק המקום הזה היה מסודר יותר. אבל אם הייתי שומר שהחדר שלי יהיה מסודר, לא היינו נמצאים בתוך הבלגן הזה שכאן. נדמה לי שאתה מאוד צודק. זו לא אשמתך שהמיקרופון שלי הלך לאיבוד, ג'ונס המנופף. זו רק אשמתי. טוב, אתה צודק בעניין אחד, הקטן. אני באמת צריך לסדר דחוף את המקום הזה. אז זה בדיוק מה שאנחנו נעשה. אם אנחנו רוצים למצוא את המיקרופון, אנחנו צריכים לסדר את כל הבלגן. בואו נעשה את זה. אוקיי! היי דגים, קדימה, מסדרים? מסדרים! את הסנאפירים מרימים! מרימים! ממשיכים עד הסוף, לא עוצרים! לא עוצרים! קדימה, עכשיו מסדרים! דו דו דו! דו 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 דו! קדימה, מסדרים! גיגונים! כן! קרישים! כן! למסיבה מוזמנים! מוזמנים! ומאחור יש מנונים! אז תזוזו כבר איתי, זורמים! כל אחד עושה כמה דברים! רק לסדר דבר אחד צריכים. דבר אחד. לכו על זה, ואז חוזרים ובקרוב כבר מסיימים. כי בטיפת האוקיינוס לא רואים. אז מה עושים? לסדר כאן חייבים. לסדר חייבים? תנחים את הטימו, מבריקינו. מה עושים? נו קדימה, מסדרים. עכשיו מסדרים. דו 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 דו. קדימה דגים. אולי.